חיפוש עבודה בלינקדין הוא תהליך ידידותי וקל. ניתן להגיע לתוצאות ומציאת עבודה מעולה אם יש לכם פרופיל שיווקי ומקצועי. החיפוש בלינקדין מתבצע במספר דרכים. הדרך הראשונה היא פוסטים שאנשים ברשת הקשרים שלכם מפרסמים. הדרך השנייה היא חיבור לקבוצות רלוונטיות בתחום העיסוק שלכם. הדרך השלישית היא בחיפוש בעמוד חברה בלינקדין. וכמובן, ניתן גם להקיש הלשונית ג'ובס, באמצעותה מגיעים למאגר המשרות שפורסמו בלינקדין, ולבצע חיפוש המותאם לצרכים שלכם. בהצלחה!